all over the world. Tonight, all over the world, you can hear the sounds. Hi, Kobe. Happy birthday. שיהיה לך רק בריאות ואושר, חיים טובים וארוכים, כל מה שאתה מאחל לעצמך שיתגשם, אוהב אותך, ובגלל שאתה נולדת בסוכות, אנחנו מצלמים את זה בסוכה, שיהיה לך באמת שנה טובה וכל טוב, וכל מה שאתה מאחל לעצמך שיתגשם. Love you, ביי. מזל טוב. So listen very carefully, closer now, and you will see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you... מתי שנוח. Kareem and my son, the best son in the world. שומע? Always there when you need him. Most wonderful husband and father. And I wish him health, happiness, and lots of sparkles. With all my love, your Ima. Kobi, sollst du sagen, wir sind in Starrig bis hin mit den 20. Schneierschein, nu, red die Oche. Chuden sich, ich bin im Mindy. המון הליכות בעיה. הליכות, הליכות. זה כיף. כן, נורית. אנחנו נפנה לארצות הברית ותגיד שתהיה לך אמון לדעת מאוד יסתה. שעשו לך הפקה. כמו שעשו לאמא שלך. ומזל טוב. לאמא שלך. אז לא אמרתי. אז הוא טעות. יאללה, זה... ממשפחת סרנגה כמובן, ומצוק שנמצאת כרגע בחול. זה פיין. ובטח גם תאחל לך משהו. וזהו, אנחנו תשים עוד על המזוות הקודם. עד אשכה. I'm out of control, I'm a sex machine ready to reload. שלום, ביקשו ממני לברך. גיס שלי. מי גיס שלי? זה שדומה לדני רופ? או זה שדומה לריצ'רד גיר? זה שדומה לריצ'רד גיר. זה קובי קוראים לו, לא? מה, הוא בן 60 היום? לא יכול להיות, אני בת 100. לא יכול להיות הבן 60, הוא בטח בן 80, הוא תמיד חושב צעיר. הוא תמיד חושב צעיר. שם שיער ככה, חושב צעיר, גמרנו. בין 60 עד 120, בריאות, שיגיע גם ל-100 כמוני. לא במקל, בריא. בסדר, בן אדם טוב הוא, בן אדם טוב, אני אוהבת אותו.
שיהיה לו הרבה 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 בריאות ונחת מהילדים, מהנכדים. בסדר, בסדר, הוא בן אדם טוב, אני אוהבת אותו. עד 120. ונמשיך ללכת עם המקל לים כל שבת, כל שבת בבוקר. יאללה קובי, עד 120. ותהנה מהחיים, זה מה שאני מאחל לך, עם בריאות. קובי, מזל טוב להולדתך השישים, הרבה בריאות, אושר עד 120, נמשיך לבלות ביחד ונעשה חיים. אמן. לרגל חג סוכות המיוחד הזה, אנחנו מברכים אותך קובי יקר בהמון בריאות, שמחה והצלחה בשישים השנים הבאות עליך לטובה מכל הלב וכל משפחת מסילה המורחבת. אמן. לקובי מזל טוב עד 120 ושתהיה בריא ושנך הנה קבוצה עליך הם וצביע לא יעזבו אותך לא גם אורלי גם גם אלי גם מיוש גם השכני גם השכני קובי קובי ברודה, בהגיעך לגיל 60 אני רוצה לברך אותך שלוש מזל טוב קובי קובי מזל טוב מהר צפחות לקובי היקר תמשיך להיות יפה, רך ושברירי, ולשים דגש על ההנאות בחיים. עד 121. Querido Kobe, que lo tienes un buen, buen felicidad. Se lo cumpla feliz mucho, que te tienes un muy grande manzana en tu cabeza. Y que ojalá que todas las cosas que tienes no se fui un maricón como tú. De chispa. Chao. Mazal tov, Kobe. Buen cumpleaños. קובי יקר, יום הולדת שמח, מאחלים לך עוד 60 שנה של בריאות איתנה, אושר, שמחת חיים, מהמחותנים הראשונים שלכם מתוך ארבעה. מזל טוב, קובי. שלא הייתי נותנת לך יום מעל 52. אתה בעצם אבל לא באמת בן 60 טיפוסי, אתה כמו ילד שחווה את העולם כל יום מחדש, מחפש את הפתקאות, חווי
דברים לעשות. ואני ממש מקווה שכשאני ואופר נהיה בני 60, אז גם אנחנו נהיה כל כך פעילים ואנרגטיים, ונצא פשוט לעשות דברים כיפים ומתאמים. אני מאחל לך המון אושר, בריאות ואהבה, משפחה הבאמת באמת מדהימה שבנית ויצרת, שהיא גם שלי עכשיו, וזה נורא כיף לי. באמת שיהיו עוד המון, לפחות 60 שנים הבאות, מדהימות לא פחות. ואני אוהבת אותך מאוד, מזל טוב. היי הבא, מזל טוב, איזה כיף, גיל 60. אני רק בחצי, אבל אני שואף גם לשם. מאחל לך המון המון אושר, בריאות, שתמשיך ליהנות מהדברים שאתה עושה. אני מעריץ אותך מאוד, אוהב אותך הרבה, והאמת שגם מתגעגע, אנחנו נפגשים מעט, צריכים להיפגש יותר. אז צריך לעשות את זה. יאללה, ואני מתכנן איזה טיול צפון איטליה, נסוע עם אופניים. אבוש, המון המון מזל טוב. אתה בן 60, אבל תמיד תהיה הכי צעיר במשפחה. אני אוהבת אותך המון המון המון. שיהיה לך רק טוב בחיים, ואושר, ושמחה, וצחוקים, ושנביא לך נחת, ושתהיה יותר רגוע. אני אוהבת אותך, אבא, תרגע, תפסיק להיות לחוץ, שיהיה המון מזל טוב, אוהבת, אוהבת, אוהבת. מזל. שלום, אבא. מזל טוב לרגע יום הולדתך, 60. איכשהו אצלי בראש זה מרגיש כאילו אתה חצי מזה. כאילו, אני חושב שלא רק אצלי. כי זה, כי אתה צעיר בנפש. רציתי שתדע שאתה מודל לחיקוי עבורי ושאני אוהב אותך המון המון. אז מזל טוב. והמון אהבה. Dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Ah, yom hulet samea. Gil 60 ve emtsa chayim. חצי ממאה 20, זאת אומרת שאתה עכשיו בפיק של החיים שלך. מקווה שעד עכשיו היה לך אחלה של 60 שנה, ושה-60 שנה הבאות עלינו לטובה, בעזרת השם. שיהיו 60 שנה מוצלחות, בריאות, אהבה, אושר, הצלחות, הגשמה, חלומות, מימוש. אנחנו אוהבים אותך מאוד, נכון? אנחנו אוהבים אותך מאוד, ואנחנו ממש שמחים שאתה אבא שלנו. אז שיהיה יום הולדת שמח. אורי, תמיד ג'וי. ג'וי, תגידי מזל טוב. ג'וי, ג'וי. מזל טוב! מזל טוב! Love you. Ou du moins au naturel. Arrête, je sais que tu mens. Il n'y a que Kate Moss qui est éternel. Moi je suis belle. C'est jamais bon. Bête ou belle. C'est jamais bon. Comme je suis là. C'est jamais bon. C'est jamais bon. C'est jamais bon. C'est jamais bon. אבל למדת הרבה בדרך הארוכה שלנו יחד. להיות בעל טוב ואוהב, אבא טוב. מה את צוחקת? זה לא נכון. טוב, אז שיהיה הרבה מזל. וכל מה שחלמנו, אמן, שיתגשם השנה.
ונצעד עם מקל הליכה או בלי לחוף הים עוד 60 שנה. Bye, Jay. Bye. Jay, bye. Bye, Pop. Bye, no? Bye. Bye again. Bye. Bye.